אנחנו חיים בעידן של מפגשים בין תרבותיים. כבר אין תרבות או אומה הקיימת בצורתה המקורית והטהורה. הודו שלאחר הקולוניאליזם הבריטי אינה אותה הודו שהייתה לפני. אירופה של ימינו רוויה במהגרים מרחבי העולם, ואמריקה היא בהגדרתה חברת מהגרים. מפגשים תרבותיים יוצרים מציאות עולמית חדשה. לעתים, תוצרי הלוואי של המפגשים הללו הם כה מורכבים עד כי קשה לעקוב אחר המקורות. זהו בית המשרביה. זהו מבנה מגורים הנמצא בשכונת בית ספפה, על התפר בין ירושלים המזרחית והמערבית. הבית נבנה בשנת 2006 ותוכנן על ידי הארכיטקט הערבי-ישראלי סינן עבד אל-קודר. לנו קוראים אחלם ואמין. אנחנו סטודנטים בפקולטה לארכיטקטורה בטכניון, ואנחנו רוצים לדעת איך בונים משרביה במאה ה-21 ולמה. בתחילת המחקר התרשמנו שסינן מחקה את אלמנט המשרביה, הלקוח ממסורת הבנייה הערבית הפלסטינית המקומית. תגובתו לעניין הייתה כזאת. תקליד לא מתוך לשי ותעמל זה. זה מש תקליד, זה תטוויר. ריאינטרפרטיישן, מש אינטרפרטיישן, תג'דיד التفسير. هاي قصة مهمة في العمارة وفي الفنون أصلا. يعني أنت من حقك تأخذ أشياء في التاريخ وتعملها تفسيرك الحداثي اليوم. مش ترجع تعمل كوس وأشياء اللي كانت مش هالمو. شيلة مخكر. כיצד מפרש סינן מחדש את המסורת הערבית הפלסטינית המקומית ממנה הוא בא, בביתו ומשרדו, בית המשרביה? על מנת להבין את הפרשנות המחודשת, נבחן תחילה את המקור, המסורת. במסעו בארץ הקודש, במאה ה-19, תיאר מרק טוויין, הסופר האמריקאי הנודע, את הארץ בצורה הבאה. ארץ ישראל עטויה סק ואפר, רובצת עליה כללה שיבשה את שדותיה ודיקאה את עונה. אין נפש חיה ולא מראה משובב עין. לירושלים הנודעת, השם המפואר בתולדות האנושות, עבדה כל גדולה עתיקת יומין, והיא הפכה לכפר אביונים. ארץ ישראל שוממה, מכוערת. תצלומים אלה הן פרי יצירתו של הצלם הירושלמי רעד חליל. אשר תיעד את נוף הארץ ואת תושביה מסוף המאה ה-19 ועד לפני פרוץ מלחמת העצמאות. ניתן לראות כי קיים פער בין התיעוד הספרותי של טוויין לתיעוד החזותי של חליל. פער זה ממחיש את השוני התפיסתי בין צדדים זרים מערביים לבין הצדדים המקומיים בתיאור נוף הארץ באותה תקופה. طبيعة الحياة اللي كان عايشها الكروي هي من خلالها كان يصير عمارته وبيئته يعني انه بروح يزرع في فصول الصيف والشتاء بينام بتفضل انه يبني ويشتغل في الدار ويزبط حولها اولاد العيلة كانوا كلهم شريكين في عملية البناء من المرأة للولد للزلمة للشيخ كلهم كان لهم دور في البناء انت النسوان كان يحمل المواد البناء على الورشة والبناء يكونوا معلم العمار ونمط حياتهم وقتهم موزع حسب تطوير العمارة هذا شيء تقرأوه في كثير كتب التاريخ عن العمارة الفلسطينية العربية القديمة עם העלייה הציונית הופיעה ארכיטקטורה חדשה, שהייתה ביטוי מובהק למודרניזם, אשר נתפס כפרויקט רב גוני המשחרר את האדם מידי הפרימיטיביות והעוני, מדכא את המקומיות, מאיים לעקור אותה ממקומה ומצהיר על כוונתו ליצור דגם מודרניסטי מפותח. הארכיטקטורה המודרניסטית החלוצית, אשר קדמה להכרזת המדינה,
לדוגמה, מבנה הבאוהאוס בתל אביב, הוחליפה לאחר מכן בתכנון פוליטי, צבאי ולעתים אף קונסטרוקטיבי, ששם את המרחב הפלסטיני בטווח מגדל התצפית שלו ותחת מבטו. אנחנו עדים למפגש בין שתי תרבויות, אחת עם הפנים אל המערב והשנייה אל המזרח. שתיהן מתקיימות בשני מרחבים תפיסתיים שונים, במאבק על טריטוריה אחת. אחד הסוציולוגים הבולטים והחדשניים בחקר הפוסט-קולוניאלי הוא החוקר ההודי-אמריקאי הומי בבא. לפי גישתו של בבא, יחסים בין תרבותיים פוסט-קולוניאליים אינם מאופיינים רק ביחסי כוח של כובש מדכא ונכבש מדוכא, אלא גם במה שנקרא מפגש בין תרבותי, בו כולם משפיעים על כולם. הוא טוען שהלבנים לא רק חינכו מחדש את המקומיים, ניצלו אותם, תוך שימוש במשאביהם הטבעיים וכוח העבודה הזול שלהם, אלא גם השפיעו והושפיעו מהם. תיאוריית המרחב השלישי של בבא מתייחסת למרחב הביניים שנוצר בין שני הצדדים וששם אותם יחד בכפיפה אחת, אותו מרחב המאפשר תמורות תרבותיות דו-צדדיות ומורכבות. הנה ההיפוך ההיסטורי. מנספלד, באמצע המאה ה-20, מסתכל אל הכפר הערבי ומתכנן את מוזיאון ישראל, הסמל של התחדשות העם היהודי בהשראתו. סינן מציע בראשית המאה ה-21 את תכנון מוזיאון אום אל-פחם למסורת הפלסטינית כאמירה אל נגד הכפריות בניסיון להאיץ אורבניזציה לא קיימת באום אל-פחם. בית המשרביה הוא היבריד של מסורת ומודרניות. דבר זה ממחיש את תיאוריית המרחב השלישי של הומי בבא, אותו מרחב המאפשר את הופעתן של עמדות ותפיסות חדשות. הבית הוא תוצר המופיע כתוצאה מהשינויים התפיסתיים החלים בחברה פוסט-קולוניאלית. זהו ריג'ונליזם ביקורתי, בו המסורת המקומית מועברת דרך פריזמה של המודרניזם, והיא מחפה על החסרונות שלו. אך בו בזמן, המודרניזם הוא זה אשר מאפשר לסינן לעשות את הפרשנות המחודשת למסורת. فقدنا كمان معناش فقدنا معناش مؤهلات للمدينة. ليش؟ لأنه معناش مؤسسات مشان تصير مدينة اللي يكون في مؤسسات اللي تقوم على منظمات وإدارة وحكومات اللي تنشئ بالمجمل مدينة. مدينة تتكون من ثقافة، من تربية وتعليم، من إنتاج. شو إحنا بننتج؟ اسألوا حالكم شو إحنا إنتاج؟ يعني الزراعة كمان انفرضت، يعني أصبحنا شو عمال تابعين في إسرائيل أو موظفين في أحسن حالات، أغنى واحد عندنا بيبني فيلا. כיצד אם כן מתייחס בית המשרביה לסוגיית היעדר העיר בתרבות הערבית ישראלית? ראשית, הוא מהווה נקודת ציון בשכונת בית ספפה ומשפר את יכולת ההתמצאות בתוך הכפר הלא מתוכנן. בנוסף, הבניין משלב מרחב עבודה המשמש כמשרדו של האדריכל לצד גלריה פתוחה לציבור הרחב, בה מוצגות תערוכות מתחלפות. וגם, לא זאת בלבד, שהבניין מכיל 8 יחידות דיור, הוא אף מתוכנן לגידול עתידי. הקוצים המזדקרים בקצה הם סימן להמשכיות ולהתאמתו לקונטקסט אורבני עתידי. אנחנו רואים הקבלה בין הבניין ההיברידי שנוצר לבין דמותו של הערבי החדש של ימינו, ערבי היברידי. כיצד מתקבל ההיבריד, הבניין והאדם, במציאות של ימינו? זוהי תגובת דיירי אחד העם אחד בתל אביב, כאשר אחת מדיירות הבניין, גברת איבה, מחליטה להזכיר את הדירה הנוספת שיש לה לגינקולוג ערבי. אני אומר לכם רבותיי, ייכנס ערבי אחד ותוך שבועיים יהיה פה סניף של הג'יהאד האיסלאמי במעלית. אני מכיר את הערבים, אני גדלתי איתם. באמת, מה קורה פה? יש ערבים שהם לגמרי סבבה. אצלי עובד אחד
בחור קסם במשרד. סליחה, אני חייב לחזור רגע אחורה ולהבין בשמי ובשם מירי. מה זאת אומרת? ערבי? ערבי, פדאיול, חמאסניק, חיזבאלסניק, ג'ורג' חבש קטן, ערבי! מה זה משנה מי מזכיר העיקר שהוא משלם, נו? לך זה לא משנה. ומצד שני, זוהי תגובת השכנים של סינן על הבית שהוא בנה לעצמו בשכונה. حدايد وسبست وشيء غطى المنطقه على الاقل ما حناش نفهم شو الشيء جاي من حيفا عشان نطول عشان العماره هاي التيتي متوخ استقلت على حلوكه بنيميت كمعات افشار لتعود شي مدبر بشيكون اسرائيلي وافشار لمصوم مسبار حسرونات لمشال حدر المدرجات المركزي وكل حدري الشروتين انام مبررين باوفن تيفي بديرها احد מרחב המחיה הוא קטן, ויש חשיבות רבה יותר, כמעט מוגזמת, לאזורים הפרטיים ביחס לציבוריים. אנו מוצאים שגם על החדשנות המדוברת של הקליפה אפשר לתהות. אם סינן אכן נותן פרשנות חדשה למסורת הפלסטינית המקומית, אז כמה זה מפתיע לגלות שמבנה אחר אשר ניסה לפרש מחדש את המסורת האסלאמית, נתן קונספציה דומה בתכליתה. אנו מדברים כמובן על המוזיאון לתרבות אסלאם בפריז של ז'אן נובל, אשר גם הוא בוחר ליצור קליפת משרביה אורתוגונלית. דוקטור רון פוקס, אשר חקר את תולדות הבית הערבי הארץ ישראלי, טוען שדווקא אלמנט המשרביה אינו אופייני במיוחד לאזורנו, כמו שהוא אופייני בערים של קהיר או מרוקו. הוא אומר שמבחינה הזאת, בית המשרביה אינו יותר אותנטי מהמשרביות בבניין העירייה של ירושלים, שעשה עבורנו ארכיטקט קנדי. אף על פי כן, לבית המשרביה עדיין נותרת החשיבות ההיברידית שלו, המערבבת בתוכה את המסורת הנשכחת ואת המודרניות של רוח תקופתנו, שיתכן גם מלמדת על אופציה, שלא מומשה, של חיים דו-לאומיים בחבל ארץ אחד. ארץ אחת, שני עמים. בעתיו של סכסוך עקוב מדם, שסיומו אינו מסתמן, ובעתיו של המאבק על הביטויים החזותיים של הקונפליקט, ורבדיו הגלויים והסמויים, שאלות רבות נותרות ללא מענה.